אני פונה בזה אל אזרחי ארצות הברית מכל העמים ומכל האנשים שגרים שם ובייחוד לאחינו בני ישראל היום אנחנו עומדים אתם עומדים לפני יום חשוב של בחירות לבחור לנשיא למדינה שהיא המעצמה החשובה ביותר בזמננו בעולם מדינה שמייצגת וחותרת לצדק ליושר לטובת האדם וזה חשוב באמת ש... שתדעו את גודל האחריות שמוטלת עליכם לבחור באיש שמתאים ביותר לנהל את המעצמה הזאת לטובתכם ולשרכם ולטובת האנושות כולה יש כל מיני אנשים, כל אחד יש לו המלות שלו לפי מה שאנחנו, פה מארץ ישראל, שאנחנו חשים את הרוחב לב, הייתי אומר, את הגישה הבריאה של הנשיא שלכם, אומרים שהוא לא הולך לגמרי כמו דמוקרטיה. אני חושב שאצלו ללכת לפי האמת, מה שזה באמת תורם לחיזוקה של האומה האמריקאית, ומה שתורם לחיזוקו של העולם החופשי בכללו, זה עומד אצלו כדבר בסיסי. והוא הולך נגד כל רודנים וכל מדינות שמעודדות טרור ורואה מדינה כמו מדינת ישראל שהיא תומכת ועוזרת נגד לבלימה של הרשות שיש בעולם ואנחנו באמת מודים לנשיא הזה שהוא בזמננו כמו קורש שהיה לפני 2500 שנה שנתן את האישור לעם ישראל לחזור ארצה ולכונן את המקדש הוא הקורש של זמננו. השגחה אלוקית מינתה אותו, ויש חשיבות לעניות דעתי שהוא ימשיך בתפקידו לטובתכם ולטובת הבריאה כולה. האדם נברא בעולם לא רום, רק לבילויים ושעשועים. הוא נברא כדי לעשות צדק, לעשות יושר, להאמין בבורא העולם. כל מי שמאמין שיש בורא לעולם יודע שיש תכלית לבריאתו של אדם, יש תפקיד לאדם על האדמות, ללכת בדרך הנכונה. אנחנו רוצים לאחר שתדעו לבחור במי שבאמת יש לו הכישורים ואכפתיות למלא שליחות כזאת, ובייחוד מה שנוגע לעם ישראל, שהנשיא הזה הוא נתן הכרה במדינת ישראל, הן בנושא של ירושלים, שהיא שייכת לעם ישראל, ורצה עוד בגלל כל מיני חולשות פוליטיות, זה הדברים האלה לא בוצעו, אבל יש לו נטייה ויש לו רצון ללכת לקראת זאת. הוא מכיר בצדקותו ובדרישתו האמיתית של עם ישראל על ארץ ישראל, ונקווה שבקדנציה השנייה הוא ימלא את השליחות הזאת. אני רוצה לאחל לכל תושבי ארצות הברית שבורא עולם ישלח רפואה שלמה לכל חולי העם ובכל בעיות כלכליות שתיפטרנה, אצלכם, בכל העולם כולו, אם אנחנו נעשה את שלנו, אין ספק שהשגחת הבורא תהיה עלינו.